לפני 3 שנים הגיעו לשכונת אור ים באור עקיבא הרב מנחם סוכניק ואשתו נחמי, יחד עם בתם המתוקה מושקי. הזוג הנמרץ החל בפעילות אינטנסיבית עם חזון גדול של אהבת ישראל. עם הגעתם לשכונה יצרו הרב מנחם ורעייתו קשר אישי וחם עם תושבי השכונה ופעלו להקמת אוהל תפילה שישמש לתפילות ראש השנה ויום כיפור. לאחר מכן הקימו אוהל תפילה נוסף ששימש במשך תקופה ניכרת כבית הכנסת עבור התושבים בשכונה. בחג הסוכות דאגו לסוכה קהילתית שתשמש את תושבי השכונה לקיום המצווה. תפילין ומזוזות. הרב מנחם מוכר תפילין ומזוזות מהודרות ומעניק שירות VIP עבור תושבי השכונה, בכך שמגיע לקבוע את המזוזות בכל פתחי הבית. אף את המזוזות הדרושות בדיקה לוקח הרב מנחם לסופר ירא שמיים שיבדוק את כשרותם, ולאחר מכן מחזיר אותם הישר לבית הלקוח. פעילות בתחום החינוך. הילדים, הדור הבא של כולנו, הם ההשקעה הטובה ביותר. מיד עם הגעתם לשכונה פעלו הרב ורעייתו לפתיחת גני חב"ד להורים שמחפשים חינוך טוב יותר. היום, ברוך השם, ישנם בשכונה 2 גני חב"ד מצוינים ממש, כאשר הביקוש הולך וגובר. כמו כן, הרב מנחם ונחמי פתחו מועדון ייחודי, מועדון המעשים הטובים, שעה שבועית וייחודית, שם הילדים לומדים על מסורת ישראל בחוויה ובשיר. יוזמה חדשה ומעניינת הייתה גם היא, לימוד של אבות ובנים בבית הכנסת. לימוד משותף ואיכותי, בו האב לומד עם בנו תוכן המזין את הנשמה. שיעורי תורה והתוועדות. הרב מנחם החל את דרכו במסירת שיעורי תורה, גמרא וחסידות, מעביר את השיעורים ממכן המיוחד שלו. מאז ועד היום, בנוסף לשיעורי התורה, מעת לעת בתאריכים מיוחדים, מארגן בית חב"ד אירועים מיוחדים סביב שולחנות ערוכים בסעודת מצווה. בהתוועדויות אלו ממלאים את המצברים באור וחום יהודי. מעגל החיים. ברית יצחק לתינוקות רכים, חלקה לילדים מתוקים שהגיעו לגיל 3, הכנה של נערי בר מצווה נרגשים שמגיעים אליו להתכונן ליום המיוחד בלימוד הקריאה בתורה והכרה משמעותית של מסורת ישראל, עריכת חופות בהתאמה אישית לפי בקשת הזוג והדרכת חתנים וכלות לפני חתונתן. חנוכת בית מביאה ברכה ושפע לבית. גם כאן, הרב מנחם עורך חנוכת בית מהודרת בלי לפספס אף פרט, הכשרת מטבחים באופן המהודר ביותר עבור משפחות המעוניינות לעבור למטבח יהודי כשר. נמצאים בצומת דרכים, זקוקים לברכה? הרב מנחם יעזור לכם לכתוב לרבי ולשלוח את המכתב לקברו של הרבי לבקשת ברכה והצלחה. שבת קהילתית. בסעודה זו מתקבשים תושבי השכונה לסעודת טעימה ועשירה בשפע גשמי ורוחני, באחדות ובאהבה שמקרין הרב מנחם על כל אחד. מעגל השנה. חלוקת ערכות שנה טובה מעוצבות ומיוחדות. בראש השנה תקיעות שופר ברחבי השכונה, סוכת אחדות שכונתית ומבצע 4 המינים. הדלקות חנוכיה בבתים, בבניינים ומסיבות להורים וילדים. בפורים, קריאות מגילה בשכונה, פעילות לילדים וחלוקת משלוחי מנות. לפני פסח, חלוקת מאות סטים של מצה שמורה לאנשי השכונה. בל"ג בעומר מתקיימת תהלוכת ילדי ישראל מרשימה ומיוחדת לכבוד התנא רבי שמעון בר יוחאי, בשיתוף כל בתי החב"ד בעיר. ובשבועות, קריאת 10 הדיברות לכל המשפחה, בכנס חגיגי וחלוקת גלידות חלביות לכולם, שפרה ופועה. בית חב"ד מפנק את יולדות השכונה עד הבית בארוחת בוקר טעימה, בערכת שי להם ולילוד ובעוגה לשבת. סלי מזון לנזקקים ועזרה למשפחות. בין שאר פעולותיו של הרב מנחם בשכונה נמצאת עזרה למשפחות בתחומים שונים וחלוקת סלי מזון למשפחות הזקוקות לסיוע בתקופות מאתגרות כמו ערב חגים וכדומה. העשייה הברוכה בשכונה של בית חב"ד אור ים אכן מעוררת התפעלות. כיום פעילות בית חב"ד היא חלק מהלב הפועם של השכונה. זוהי פעילות שמלכדת בתוכה את כל גווני האוכלוסייה לאורך כל השנה. אנו מאחלים לרב מנחם היקר, לרגל יום הולדתו ה-30, שימשיך יחד עם משפחתו להביא את האור ואת החום של היהדות לכל בית בשכונת אור ים. מזל טוב.